שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, זה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-23 ל-30 בנובמבר 2019. אין לי כוח לעשות את הוידאו הזה השבוע. כל כך הרבה דברים קורים בחיים שלי כרגע שמאוד קשה להתפקס בשביל לתת לכם את ההכוונה שאתם מצפים שאני אתן ולהיות האדם שאתם מצפים שאני אהיה בווידאוים האלה. כי כרגע החיים שלי מסתובבים וקצת קשה למצוא את המרכז. התחושה הזאת היא תחושה שהיא לא אישית שלי. היא תחושה שיכולה ללוות הרבה מאיתנו ויכולה עוד מאוד להתגבר, כפי שהתרעתי מראש בחודשיים הקרובים. אנחנו רואים שגם בזירות הציבוריות, הפוליטיות, העולמיות, יש שינויים בקנה מידה טקטוני, גם במודעות, גם בתובנות, גם במה שבאמת קורה. תסתכלו בארצות הברית, תהליך ההדחה של טראמפ, תסתכלו על ישראל עם כתב האישום כנגד ביבי. וזה עוד לא הכל. בחיים האישיים שלי אני עובר פרידה, אני צריך לעזוב את הרקע הזה שאתם רואים פה ולמצוא לג'ורג'יה ולי בית חדש, וגם שינויים אישיים שלא קשורים במקום מגורים. אז באמת לא קל לנו תמיד להיות אלו שמספקים אור, נכון ג'ורג'יה, וכוח ואהבה לאנשים אחרים, שלא לדבר לעצמנו. אני רוצה לדבר על זה שדווקא בזמנים החשוכים והיותר מאתגרים האלה, אור ואהבה מקבלים משנה חשיבות. להיות אור במקום חשוך, קודם כל עבור עצמכם, זה ערך שלא יסולא בפז. והשבוע אנחנו יכולים לראות בדיוק את זה. מצד אחד שינויים שיכולים לאתגר אותנו מאוד, שהם מהירים, שהם לא צפויים, שהם מעצבנים ג'ורג'יה. את רוצה שאני נקרב אותך קצת, אולי יראו אותך? או לפחות את הזנב הזה. ובדיוק באותו הזמן בשמיים, בזמן שהשיא של השינויים האלה מתרחש, גם צמידות בין יופיטר לוונוס, שאמורה להביא תחושת שחרור וסיפוק ואהבה מחודשת לתוך החיים. כאילו, הנה אנחנו יוצאים שוב להרפתקה הזאת. ושני האנרגיות האלה נמסכות אחת בשנייה ומתערבבות. ולעיתים אנחנו מרגישים את הפחד, ולעיתים אנחנו מרגישים את ההתרגשות, אבל הם שני צדדים של אותו הדבר. אז בואו נרד לימי השבוע ונדבר ככה על הדברים בצורה טיפה יותר מדויקת. קודם כל, יום שבת, היום, יום רגיש מאוד, צריך לשים לב אליו, לא לפגוע, לא להיפגע, כמה שאפשר. מחר יש לנו יום עם כל אותם צמידויות מולויות שהזכרתי בתחילת הווידאו, גם מאדים, כוכב האנרגיה הזכרית, במולות, כלומר הוא עומד 180 מעלות מאורנוס, כוכב השינויים הפתאומיים. גם הירח נצמד אל אורנוס, סליחה, נצמד אל מאדים, שזה זמן שהאגרסיות שלנו והאנרגיות הגבריות שלנו מוגברות במחר בצהריים. ואנחנו יכולים להרגיש את האינטנסיביות הזאת גם היום, גם מחר, גם מחורתיים, אבל במיוחד מחר בשעות הצהריים. יש לשים לב יותר בכבישים, יש לשים לב יותר לא להתלהט, לא ויכוחים, לא מריבות. ואין דבר יותר אינדיבידואליסטי, יותר מפרד, יותר מפריד וגורם לפרדות, אינדיבידואציה ותהליכים עצמאיים. מה האספקט הזה בשמיים? כך שאם אתם בתוך מערכות יחסים, אם אתם נמצאים בעבודה והמצב קצת רגיש, שימו מאוד מאוד לב. מצד שני, בדיוק באותם שעות בשמיים, ונוס ויופיטר נצמדים. כלומר, בד ובד עם הלחץ הזה והצורך בשינוי,
עומדת מנגד עינינו איזושהי הבטחה. עומדת מנגד עינינו איזשהו חזון. שאם אנחנו נבחר להמשיך את ההרפתקה הזאת, להאמין בפוטנציאל, להיות אופטימיים, יכול להיות כאן יותר טוב לכולנו. לא רק לי, לכולנו. גם לך, ג'ורג'יה. ויש להתרכז בדברים שעושים לנו טוב עכשיו. הם חשובים יותר בגלל שכל כך לא נעים לנו הרבה פעמים. אז זה לא אומר שאנחנו צריכים להתענג יתר על המידה, וזה לא אומר שאנחנו צריכים להפוך להיות הדוניסטים יתר על המידה, כי זה גם אחת ההשפעות שהצמידות הזאת בשמיים יכולה להביא. אבל זה אומר שמותר לנו ליהנות. ולהזכיר לעצמנו למה זה שווה שאנחנו חיים פה, במימד החומרי והחושי הזה. זה זמן מצוין לאהבה סוערת, חדשה. כשאני מגיע ליום שני, והדבר הזה של אהבה סוערת חדשה מקבל משנה תוקף בסוף השבוע, אז אני תכף אדבר על זה. יום שני, השמיים צבועים בירוק, יום שמאוד טוב לאמנות, מאוד טוב למוזות, וטוב גם להכפיף אותם למימד הזה. כלומר, קחו את ההשראה שלכם, קחו את הדמיון שלכם ותכפיפו אותו אל המציאות, תורידו אותו למטה, תעצבו אותו על פי הקווים שקיימים מסביב. כלומר, יש פה צורך בעבודה של התקרקעות עם החזון הזה. וזה יום שיכול להיות טוב בעבודה. הערב עצמו ירח שחור. אנשים ביקשו ממני לציין מתי יש ירח שחור. אז הנה, יום שני בערב יש ירח שחור. לא זמן טוב להתחיל דברים חדשים. 26 לחודש ירח חדש. ירח כיפי. אם אתם זוכרים, לפני חודש היה לנו ירח חדש מאוד מאוד טרנספורמטיב. הוא היה ירח בעקרה, במולות לאורנוס. הזהרתי, התרעתי שהחודש הזה הולך להיות מאוד מאוד לא יציב. הנה, אני מבטיח שהחודש הבא, זה שמתחיל עם הירח החדש ביום שלישי, ותזכרו, ירח חדש הוא זמן של החתמה אנרגטית, ככה ששני, שלישי, רביעי, לשים לב מאוד לאנרגיות שעוברות בתוכנו. אז הירח החדש הזה יהיה ב-4 מעלות קשת, במולות ל-IG, אילת ההיגיינה והרפואה. אנחנו יכולים להיות פה אספקטים של להבריא את החיים שלנו, להבריא את הסביבה הקרובה שלנו. יכול להיות שאנחנו צריכים להחליף מקום מגורים, שכונה, עניינים שקשורים באחים ואחיות, בדודים ודודות, בעמיתינו לעבודה יכולים לעלות על הפרק. יכול להיות שנסיעות יעלו על הפרק גם כן, או לימודים. סליחה. בכל מקרה יכול להיות פה גם עניינים שקשורים לרפואה, לצורך בהשתפרות, בהיגיינה, גם הפיזית, גם המוחית, גם הרגשית, בחיים שלו, בסביבה שלנו. זה ערך שיכול להיות מאוד קשור גם למילים ולרעיונות שאנחנו מקדמים. מה שכן, הוא בקשת, הוא במשולש לחירון, וזה אומר שהוא מביא עמו המון אופטימיות, הוא מביא עמו רוח חדשה, הוא מביא איתו תחושה שהנה הגענו אל חופש מחודש שלא חיכינו הרבה מאוד זמן. עכשיו אנחנו יכולים לצאת לאיזושהי הרפתקה, לאיזשהו מסע מחודש, להבין שהישן נגמר והנה מתחיל יום חדש. מתחיל יום חדש שיכול ואפשר שירפא אותנו מאוד, את הפצע האישי שלנו, את מי שאנו, עם המשולש הזה לחירון. אז חדשות מצוינות לגבי החודש הקרב ובא, חודש שיכול להכיל בתוכו הרבה מאוד אופטימיות ושחרור לעומת החודש האחרון. בואו נראה ונמשיך מה קורה. יום רביעי, ה-27 לחודש, נפטון מתחיל לנוע קדימה. קצת ריאליטי צ'ק, דברים שהיו אשלייתיים, דברים שלא היו ברורים, יהפכו להיות ברורים יותר. ואפשר יהיה גם להיות יותר קונפורמיסטים איתם, כלומר יותר להתמזג עם המציאות כפי שהיא, ופחות לראות דברים שלא קיימים ושלא יכולים להתקיים, אולי רק היינו רוצים שזה יהיה ככה. אז קצת עושה לנו ריאליטי צ'ק ומביא את המציאות יותר קרוב אלינו. מרקורי, כוכב התקשורת, נמצא במשולש לנפטון בימים האלה. זה ימים מצוינים לקחת את המוח ההגיוני שלנו, את הפרונטל קורטקס,
אחראי על הקוגניציה שלנו, על המילים שלנו, על האינטליגנציה שלנו, ולקשור אותם יחד עם השראה ודמיון ואמנות ורוח, ולהביא את כל הדברים האלה בצורה רכה וזורמת אל תוך המוח הקדמי, להשתמש בהם. כלומר, זה זמנים של השראה, זה זמנים של דמיון, זה זמנים שאנחנו יכולים לכתוב בהם סיפורים נהדרים, נכון, ג'ורג'יה? ואנחנו יכולים להיות בהם בעלי רכות גדולה יותר בדרך שבה אנחנו מתקשרים עם הסביבה. גם ונוס באותו יום, ה-22 לחודש, תעמוד במשולש לאורנוס, וזה כפי שאמרתי, מלווים משנה תוקף. וזה שכרגע צריך התחדשות במערכות יחסים, אולי גם במקומות של עבודה, ובכלל ביחס שלי כלפי הגוף שלי והחושים שלי והמקום שלי פה במימד החושי, צריך התחדשות, צריך התקדמות וצריך גמישות, וזה טוב שזה יקרה. גם במערכות יחסים קיימות, הגיע הזמן לשנות דברים ולהתקדם. זה לא אומר שצריך להיפרד, אבל זה אומר שצריך להבין מה כבר לא רלוונטי. חמישי ושישי כבדים יותר, במיוחד משישי בערב כבדים יותר, ואנחנו מתקרבים אל עונת הליקויים גם כן. שימו לב בשישי שבת לא להיות במראה שחורה, לא להיות שופטים קרים מדי, לא להיות בתוך מקום שחור, דווקא תקלילו ותזרמו. עד יום שישי בערב זה יכול להיות מאוד קל לעשות את זה, שישי בערב ואילך ויום שבת עצמו, באמת תנסו להיות במקום הרבה יותר קליל, נוח ונעים. והעצה שלי לשישי שבת הזה, יצאו מהשגרה, עצו משהו שאתם לא רגילים לעשות. אל תסכנו את עצמכם בשום דרך, אבל אל תיפלו אל הקווים המוכרים שלכם, גם בהתנהגות, גם באופי, גם במחשבה. נסו לצאת ולשנות את הקווים האלה. ואני שוב מזכיר, לייעוצים אישיים ולקורסים פרטיים ולהצטרפות לקבוצות ניתן ליצור איתי קשר, כל הפרטים שלי בסוף הסרטון, ותודה שאתן מפיצות את זה ותודה שאתן מגיבות, זה חושף את הסרטונים האלה ליותר אנשים. בשמי ובשם ג'ורג'ה, שיהיה לנו שבוע מצוין, להתראות.